עליכם להגיע לתחנת הקלמרים. מעולה, רק איפה זה בורמן? אם רע לך והשלג נגמר, העניין נפתר. שים לב, מצאתי אתר שאפשר להזמין שלג מאירופה בגרושים. כרגע הזמנתי מטוס עם שלג מהעיר לקסנד בשוודיה. וואי, קפטה, אתה גדול. איך שילמת על זה? זה כן, מהכרטיס אשראי שלך. אבל אל תדאג, זה כולה 200K. מה זה 200K? מה הבעיה להביא 200K? תראה כמה K יש על המקלדת. וואו, איזה כיף הולך להיות בים המלח. בורמן, אין. תגיד, כשאנחנו ככה נהיה על החוף, נגד השמש, מה אתה שם? שמשייה או מלחייה? איך מלחייה? צודק, מלחייה של החורים, אז השמש בעצם... קפטה מבצע סריקה. שמעתי, מבצע סריקה. האזור נראה נקי. מעט אבק, אבל נקי. בורמן, איזה כיף הולך להיות ביום, כיף. וואי, אנחנו נוסעים לים המלח, וזה שני הדברים שאני הכי אוהב. ים ומלח. תגיד רק, עם מי אני מוודא שאנחנו הולכים לים המלח בישול ולא לים המלח שולחן? עליכם להגיע